דרקו נראה עייף מאוד. אולי תרצה מיטה? בבקשה. דרקו הולך לישון. דרקו ישן. סליחה, אני ממש מתנצל. אני אהיה בשקט. עכשיו כולם להיות בשקט. דרקו ישן. נראה לי שדרקו לא מצליח להירדם. אולי שיר ערס? זה תמיד עוזר להירדם. לילה טוב לדרקו, לילה טוב, הגיע הזמן לישון. סליחה. אולי סיפור לפני השינה? פעם אחת היה דרקון נחמד וקטן. אוי, סליחה. היה דרקון נחמד וגדול. הדרקון היה עייף ורצה לישון. הוא עצם עיניים ונרדם. עכשיו דרקו ישן. לא, הוא ער. הוא ישן או שהוא ער? דרקו, יש לי קופסת עוגיות בשבילך. כן, אין ספק. עכשיו דרקו ישן. לילה טוב דרקו, להתראות.